יש לי טויוטה קורולה חדשה, 2008, מדהימה, 60,000 שקל. לא, לא, לא צריך, אנחנו לא... בוא נראה אותה, אמיר. איפה זה 60,000? יאללה, קחו, קחו אותה לסיבוב. אני לא מבין מה אנחנו עושים. אני צריכה לדבר איתך רגע. בסדר, אבל יפתי, זה לא יפה להשלוט אותו, רוצה למכור אותה. אני בהיריון. את מה? אני צוחקת עליי. תניה, שנשמע את המנוע, תניה. תניה. בואי ניקח את הרכב. היה לנו כסף, אל תהיה משוגע. אנחנו נמצא מאיפה להביא. אנחנו הולכים להיות משפחה עכשיו. על פניו, נראה לי שהמעבר ממורה ללשון לרב האולפנה הוא מעבר חד מדי. למה? אם את לא מעריכה אותי מספיק כדי לתת לי את התפקיד של הרב אולפנה, אז אולי גם מורה ללשון לא יהיה לך. אני מציעה שתרגע, אמיר. אני רגוע. אני אומר לך בצורה הכי רגועה שיש, שאם את אפילו לא מוכנה לתת לי הזדמנות, אז אני מתפטר. אני מצטערת שאתה מרגיש ככה, אני מציעה שתשקול מילים. מורים ללשון זה לא מצרך נדיר. אחרי כל ישיבה צריך לנקות את השולחן, את המאפרות ולסדר את החדר. והמנקה מגיעה רק בערב, אז צריך לפחות פעם אחת באמצע היום לפנות את הזבל. אני כבר הורדתי זבל בחיים שלי, ראות. סליחה רבותיי, שתהיה חמה למישהו? אני חשבתי לנסוע קצת. לחשוב על כל מיני דברים. לאיזה חווה בנגב, ליד מצפה רמון. גידו אמר לי שלא אכפת לו שאני אבנה פה בחווה. מה את אומרת? לא צריך למהר עם החלטות כאלה. בוא נראה. הנגב לא יברח. אני רק צריכה לדעת לגבי השכר. זה הספיק לך? זה לחודש? אפשר להגיד שהכל סגור, יפת? אני לא רוצה למצוא את עצמי בלי אר דירקטור. סגור? סגרנו, הכל סגור, סגרנו. מי הציע לך יותר ממני? אף אחד. צריכה יותר כסף, אני מסכימה, ואז את לא רוצה? מישהו הציע לך יותר ממני, מי זה? לא קיבלתי שום הצעה אחרת. אני התכוונתי להתחיל לחפש משהו בירושלים. בלעדיי את מכינה עכשיו הזמנות לבר מצוות. זהו. מישהו בא אליך, מציע לך קצת יותר ואת הולכת? שום מחויבות? שום לויאליות? כלום? רק כסף? ניצן! טוב, לא יצא לך מזה. את מטפטפת. אולי אני אמשיך לבוא, ואם לא אכפת לך, אתה תלמדתי את העבודה. מתחילים פה כל בוקר בשבע. אין בעיה. חודש ראשון אני לא משלם. זה בסדר. באמת, חודש ראשון זה הוגן. מתאים לי. היא עוד ארומה. תכף נלביש אותה, מה? איפה קנית? לא קניתי. מה? בניתי אותה. היא נורא יפה. תודה. אתה טוב בזה. באמת.